ממש בליון. ערב טוב, ברוכים הבאים לתוכנית שלי, ריקלין ושוט. ערב טוב לאולי רפפורט. שלום, ערב טוב, שמעון. ערב טוב למיכאל דבורין. ערב טוב. אולי, מה שלומך? אני מצוין, חוץ מהחום הכבד הזה. מה את רוצה להגיד לאומה בדקה הראשונה של השידור הזה? תהיו חזקים, מחר יש עוד התחממות, ואחר כך אמור להשתפר בעזרת השם. אמור להשתפר? רק ביום חמישי שיפור, לא? אני מקווה שכבר מחרתיים. לא, מחר עוד יותר גרוע. טוב, לא יודעת, רק שיעבור הגל חום הזה. רק כדי שיבוא הגל הבא. מר דבורין. הנה, אתה רואה? מה שלומך? תראה, אני שומע היום את היועץ המשפטי לממשלה אומר שהם מנסים לחבל בעבודה שלהם וכו' לו, תשמע, הוא קורבן. את היועץ המשפטי לממשלה או את פרקליט המדינה? את מי שמעת? שאלה טובה, שאלה טובה. טוב, אז הכנתי איזו עתירה, אולי נדבר עליה, לבגץ, נגד היועץ המשפטי לממשלה ופרקליט המדינה. אז כתבתי שם, במקרה היום זה אותו אדם. מה יכול להיות? תשמע, לך תדע עוד כמה תפקידים הוא יהיה בהמשך, אבל בואו נתחיל לראות ציוצים. אני אשמח לשמוע את התגובות של שניכם. קדימה, מוסי. זה תגובה של ינון מגל, חבל, כי זה לא הציוץ הנכון. זה צריך להיות ציוץ לפני זה, מוסי. זה לא הציוץ. טוב, אני אספר לכם, כי מתבלבלים פה. זה גם לא הציוץ, לא משנה. הציוץ הוא כזה דבר. אבישי בן חיים צייץ, דיבר על זה שהוא התראיין אצל אראל סגל, ואמר שהוא רוצה להבין למה הציונות הדתית לא הצטרפה לאחדות. ואז ינון מגל הגיב לאבישי בן חיים ואמר, מה אתה מדבר שהם לא רצו אחדות? לא רצו אותם. על הדברים האלה שינון מגל כותב, ואולי את זה ישימו, שינון מגל כותב שלא רצו אותם, הנה, יפה, הנה, נשמה, הציונות הדתית לא מתנגדת לאחדות. מי שזרק אותם מאחדות ולא ישאול להם רע, אלא להיות אופוזיציה, זה באלפור. זה ינון מגל כותב לאבישי בן חיים. על הציוץ הזה קם יאיר נתניהו, מבאלפור, הבן של, ואומר לינון את הדבר הבא. אורלי, בבקשה. באלפור, יפה. עוד שנייה אתה מדבר על הקיסר. מי שלא רוצה להיכנס זה ימינה שבא מפלגה עם 6 מנדטים, דורשת 4 תיקים בכירים בגלל מלחמות אגו פנימיות. אז אני רוצה לשאול את שניכם, חברים. דקרת נקודה, יאיר. דקרת נקודה. אתה ליכודניק. זה נכון. היא נדמה לי יותר מהבית היהודי. אני לא משויכת לאף מפלגה. אפשר להחמיא לציוץ מדויק שאתה רואה אותו. עם הקיסר וזה. עם הקיסר, יפה. אבל במהות, מר דבורין, אתה חושב שנתניהו והליכוד רצו את ימינה בפנים? כן. באמת אתה חושב את זה? כי הם לא רוצים אופוזיציה מצד ימין. אני גם יודע את זה. הם לא רוצים אופוזיציה מצד ימין. זה הכי גרוע, כי הכי קל לזרוק בליסטראות, כן, מבחוץ. מה אכפת לך? כל דבר זה עילה לביקורת, וזה, אתה יכול לאסוף מצביעים מהרצפה. מה שנראה לי שקרה פה זה שגם לא היו מספיק תיקים לכל הבכירים של ימינה, שזה, לא יודע, 3-4 מפלגות ביחד, וגם ימינה בעצם כבר חושבים, נגיד זה בעדינות, המחשבה הבנטית, שלא עבדה בבחירות הראשונות, מועד אפריל 19, שהנה ההזדמנות, הנה עוד מעט מריחים את נתניהו הולך, לא ברור מי יהיה המנהיג הבא בליכוד, זה הזמן למצב את עצמנו כאלטרנטיבה. אם אתה שואל אותי, זה היה המניע המרכזי לזה ש... אתה חושב שזה היה המניע שלהם? לגמרי. אבל לא... בנט כבר הוכיח את עצמו בעניין הזה, כשהוא... אבל הם מחוץ לליכוד, הם מחוץ לליכוד, מה זה נותן להם? הם לא בליכוד. אבל אחרי שנתניהו הולך, זה כמו שחקן, כמו אחרי שמייקל ג'ורדן הולך, כן? וה-NBA פתאום נפתח. אז פתאום, אתה יודע, אולי מול ישראל קאט, או מול גלנט, או לא יודע מי, ברקאט, מי שיהיה... הם יכולים להוציא תוצאה. פתאום יכולים להביא תוצאה הרבה יותר טובה. אבל כולם פה צודקים. כולם צודקים. כולם צודקים. זה נכון. מה זאת אומרת? כל אחד עם הטיעונים שלא צודק, לא היו מספיק תיקים, לא קיבלו מספיק, הם צודקים. גם הם שאמרו שלא הסתפקו בשום דבר, גם צודקים. כולם צודקים כאן. זה לא אומר שמישהו טועה בהכרח. כולם צודקים, זאת המציאות. טוב, תראו, חבר, עכשיו אני רוצה שאני אראה ציוץ. אל תעלי אותו, שנייה, אני רוצה ציוץ, אני רוצה שתראו ציוץ של איש רוח. איש רוח, איש שמאל. אין כמו אנשי רוח מהשמאל. אין בו אכזריות שלהם. אבל באמת איש רוח, ליברל, אוהב אדם, וכולי וכולי, איש מצפון. בבקשה, מוסי, בוא נראה את הציוץ שלו. כן, אורן. קלאסיקה. תקריא. קרנית שלנו, כשם שבגדת בנו, סליחה, כך יבגדו בך אהובייך, כך תבגוד בך משפחתך, כך יבגוד בך גופך. אני לא מאמינה שאפילו הוצאתי את המילים האלו. תשאירי שם את הציוץ, כן. זה ציוץ לא שהוא מגיב לאורלי לוי. לא מאמינה שהוצאתי את המילים כן. האלו מהפך. כך יבגוד בך גופך, כלומר, הוא מאחל לה... מר דבורין, מחלה, מוות. כן, ועוד ועוד. ועוד ועוד בכל הדברים. את זה מצייץ תומר פרסיקו, האיש והכסקף. אתה יודע, אף אחד לא קופץ עליו, אף אחד זה לא שערה, זה לא יוקיעו אותו. בטח שקופצים, השאלה היא מאיזה צד. רק מצד אחד, אבל כל הנאורים לא מדברים מילה. שאני אגיד לכם מה מדהים אותי. הוא רואה את כל הביקורת, זה באמת ציוץ מגיל ותת רמה. הוא מסביר את עצמו, הוא אומר, תראו, השארתי את זה, הוא לא נסוג בו.
רק אחרי זה הוא התחרט. זה מה שיסוג בו, הרי אין מי שילחץ עליו, הרי זה לא שמיד אמרו לו, אתה יותר לא תוכל לכתוב מאמרים, או לא תוכל לזה, או נוקיע אותך, לא נוקיע אותך ולא נעליים. שמע, אין על הכוח של השמאל, כן, להוריד את הגרזן. מבחינה הזאת אין להם את המחסום הזה בפה לשום דבר, ואתה ראית גם שכשהם הסיתו נגד מנדלבליט, זה לא היה דרדלה, היה לחבר'ה אסמסים תראה, מדבורי, אתה תמיד מייצג את הימין. ורדפו אחריו לבית כנסת, אתה זוכר את הדברים יותר טובים. אני זוכר, אבל תשמע, בכל אופן, אתה לא יכול להגיד, עם כל הכבוד, אתה לא יכול להגיד שאין פה משהו, למשל, אין פה הדתה. בוא תראה הדתה, בואי תראי אורלי גם. אני רוצה שתראו הדתה, בבקשה. תעיף אבל. אין מה לדבר. אני הסתכלתי לכיוון השני, אני ראיתי את זה פעם אחת, זה גם היה יותר מדי, אני לא מבינה איך גדלים ילדים כאלה במדינת ישראל, אני לא מבינה מה מלמדים אותם בבית, אני לא יודעת... מוסי, אפשר לשים את הסרטון שוב? כן, תמשיכי, סליחה. אני לא יודעת איך מגדלים אותם בבית, אני לא מבינה מאיפה הם שואבים את השנאה הזאת, אני לא חושבת שהם בגיל מספיק מבוגר בשביל לקבל את זה מהתקשורת. איך זה קורה במדינת ישראל, ואני מקווה שימצאו את הילדים האלה, ואני רוצה להגיד, ימצאו איתם את הדין, אבל בלי למצוא איתם את הדין, יכתבו כמה פליקים בבית, ואם לא שההורים שלהם ימצאו את הדין. אין שנאה בתקשורת נגד חרדים? קודם כל יש. שנאת חרדים, אתה יודע, זה הדלק של מערכת הבחירות השנייה והשלישית, כן? ליברמן ולפיד בנו על זה את הציר החזק שלהם. ככה הצליחו גם להביא את הרוסים של ליברמן, אתה יודע, דרך בשום הסוואה כזאת. זה לא ייעלם, זה רק יתעצם, בגלל שבני גנץ נכנס עם החרדים וליברמן ולפיד ירצו לבדל את עצמם. אבל אני חייב להגיד לך שקראתי את ליצמן, כן, שהוא מאשים את בר סימנטוב ואת נתניהו שנכנע לבר סימנטוב, ואמרתי שהדבר הזה, הרעיון הזה של ליצמן לא תרם כל כך. לא תרם, אבל עדיין, תשמע, אני אומר לך באמת, אני כיהודי איש פשוט, אני רואה את הדבר הזה, אני מתחלחל. זה זה. רואים חרדי, ומתנהגים עליו כאילו אנחנו בפריז. אבל חבר'ה, כאילו אנחנו בפולין, מה זה הסינה הזו? זה ילדים קטנים שם, זה חבר'ה בני כמה. מישהו מחנך אותם, אורלי. זה בדיוק העניין, זה מה שאני מנסה להגיד. אורלי, מישהו מחנך, מדברים על הדתה, ועושים את החרדים, כל מי שדתי פה. זה מזכיר לי את הסיפורים של אבא שלי וסבא שלי, איך התנהגו לאנשים דתיים לפני עשרות שנים. וכאילו שום דבר לא השתנה, אותי זה ממש מצער. בוא נראה את הציוץ הבא. את יכולה לקרוא את זה? אני נראה לי שעדיף תקריא אותם. תראו איך חברה עשירה וחזירית מנצלת את המצב. אלביט שהציגה רווחי C ב-2019 דורשת בכוחניות מספקים קטנים מהפריפריה שיוותרו לה על 5-10% מהכסף. למה? כי הם יכולים, משרד הביטחון חייב לסייע לעסקים הקטנים ולהעניש את אלביט בהתאם עד שתשלם להם. עכשיו תראו את הקטע, אלביט זה לא חברה שהייתה בבעיה עכשיו. היא מצליחה, היא ממשיכה למכור, סקעות בכל העולם, העסק מצליח. ולמרות זה, היא באה לשוק המקומי ומנסה לחתוך את ההתחייבויות שלה בין 5-10%. זה בעיניי התנהגות חזירית. אתה יודע למה? למה? כי היא חולה. אבל זה לא חוקי, או שאני טועה. למה לא חוקי? כל מה שהצדדים יסכימו ביניהם. אני מסכים איתך שיש בזה... רגע, אם אלביט התחייבה לשלם לי 1,000 שקל תמורת שירות שאני נותן לה, בשם מה היא דורשת ממני לוותר על 15%? תראה, עוד פעם, ברור שהכוח שלה הוא זה שנותן לה את האפשרות, כאילו, את הלבריג' הזה, כן, מול הספק הקטן. אבל אם הספק לא רוצה, שילך לבית משפט. אל מתבונה על זה שהספק חייב את הכסף, הוא לחוץ, הוא חנוק, הוא בתקופה קשה, ולכן הוא יכנה, זה מגעיל, אבל זה מותר לה. טוב, בואו נתחיל את הקטע, את רוצה להתחייס לזה גם לאלביט? לא, אני רק רציתי להגיד שאלו דברים שעליהם מתדיינים ומחליטים בעת חתימת חוזה. זאת אומרת, לקחת את הלבריג' הזה, בעיקר בתקופה כל כך רגישה ועדינה כמו הקורונה, זה, אני מצטערת, לא... אי אפשר באמת להתדיין עם גוף כל כך גדול כמו אלביט. לא, תשמע, אתה חותם, יש מכרז, אתה זוכה במכרז, יש סכום שאמורים לשלם לך בתור ספק, זהו. זאת אומרת, הם משתמשים בכוח שלהם ואומרים, אנחנו לא נשלם לך בכלל אם אתה לא תסכים לקיצוץ הזה, כנראה כי זה מה שהעסקים עושים. זה יהיה עוד הרבה עכשיו, ריקלין. אתה אומר, זה רק ההתחלה. רק ההתחלה. תשמע, מי שסבל, אני יכול להבין דרישה כזאת, מי שלא סבל ורוצה לנצל את המצב, אגב, כמו הבנקים, שאני לא ראיתי שום ויתור שלהם כלפי הציבור הישראלי, זו בעיה. חכה כמה כסף הם יעבדו בגלל כל החובות שלא יחזירו להם. טוב, בואו נעבור לקטע הפוליטי. אני רוצה להתחיל דווקא עם אמירה מעניינת של סמוטריץ'. סמוטריץ' אומר, אם יש מישהו שאני מעריך בכל סיפור הקמת הממשלה, שבואו נודע, לא היה הדבר הכי נעים בעולם. בסדר, אין ברירה, אני מבין את זה, בסדר. אבל סמוטריץ' אומר, אם יש בן אדם שאני מעריך בכל הסיפור הזה, זה בני גנץ. מה את אומרת על זה? אני אומרת שאני מבינה למה הוא אמר את זה.
בני גנץ, בני גנץ הוא הבן אדם בסופו של דבר שהיה צריך לעמוד מול הבוחרים שלו ולבחור איזה הבטחה הוא מפר. זאת אומרת, אם הוא רוצה להיות ראש ממשלה בעתיד. הוא עמד מול הבוחרים שלו, שהיו רק לו ביבי, ואמר להם, חבר'ה, אני הולך להקים ממשלה, כי זה הסדר, דבר ראשון בסדר העדיפויות כרגע. אני מאמינה שלזה סמוטריץ' שתכוון. מעבר לזה, כשאתה מקבל מחמאה מאויבים אידיאולוגיים שלך, אז כנראה שיש לך בעיה בבית, וזה כנראה המצב של בני גנץ. כלומר, זה לא בעיה לחלק לו מחמאות. גם אני מוכן לחלק לו מחמאות שהוא ניצל מזרועות השמאל הקיצוני. לא ניצל, הוא גילה אחריות לאומית. לא. מר דבורין, הוא גילה אחריות. יכלנו פה ללכת לעוד מערכת בחירות. רגע, אני אגיד, אחד הדברים הבולטים, הטובים, בממשלת האחדות, חוץ מזה שאנחנו לוחמים, נגיד ככה, כמוני וכמוך, יכולים טיפה לנוח, טיפה להוריד, אתה יודע, שים את הערב לרגע, וזה, נכון. יש בזה משהו, אתה יודע, רק לי, לא, אתה, לא כל הזמן אתה יכול להיות על 1,000 קמ"ש, על טורים גבוהים. מסכים. חוץ מזה, אחד היתרונות בממשלת האחדות הזאת, זה שמשכת חזרה את בני גנץ והמנדטים שאיתו, איכשהו למרכז המפה, במקום לגרום להם עוד ועוד להקצין לכיוון יזבק ומדינת כל אזרחיה, וזה, אני חושב שזה משמעות כלפי... אגב, זה המנדטים שנותרו לו. זה המנדטים שנותרו לו, ולדעתי גם חצי מהם כבר הלכו לו. זה, בדיוק. שמאל, באיזשהו מקום הפרוגרסיבי, הוא לא יודע, הוא לא מכיר את הפשרות האלה, זה לא טוב לו, וראית שהיום אם בודקים את... עושים איזה סקר בקרב... אגב, בסקר זה, הם כבר מתחרטים, אז הרוב כבר נגד. הרוב נגד, זה נכון? כי השמאל הוא איזה מין, יש לו ריאקציה, כל הזמן הוא חייב קדימה, קדימה, רק לא ביבי, עוד ועוד, כך ש... תשמע, בוא נדבר על שר המשפטים שלו, ניסנקורן. כמה זו בשורה רעה, כמה זה קשה לנו, כמה לקרדות אנחנו הולכים לאכול? הרבה מאוד. תסביר, תסביר מה החשש. תראה, קודם כל, ניסנקורן הרי הוא בא מה, אתה יודע, הנפש שלו בא מההסתדרות, להגן על, על ועדי עובדים, על, על, על קבוצות סגורות, על מוקדי כוח, כן? ובמובן הזה הוא מתחבר, איך אומרים, מצא מין את מינו, הוא מתחבר לפרקליטות, למקום הכי סגור, הכי חשוך. אמר הכי, לי מישהו... והשאור נש... השמש לא יודע... אמר לי מישהו, שם. הוא שומר קודם כל על האגודה האוטומנית, על ההסתדרות, קודם כל זה הדבר הראשון. זה ברור, כמה שהוא יוכל לשמור, הוא ישמור, אבל... פה הוא גם ימצא פרטנרים טובים. הוא ימצא את מנדלבליט וחבריו, ליאת בן-ארי וכל החבר'ה האלה, שהדבר האחרון שמעניין אותם זה שקיפות, פתיחות, לצרף אנשים חדשים, חברים חדשים למועדון, כל זה לא יהיה. פלוס, כנראה יהיו הרבה בעיות בסיפור של בחירת שופטים, עוד פעם, בערכאות התחתונות, כל הרפורמה הזאת שהילד שקד התחילה לעשות, בהצלחה מוגבלת, אבל התחילה, במיוחד בערכאות הנמוכות, ובמובן הזה אנחנו חוזרים אחורה, ואני מקווה ש... ואתה יודע שהצד השני הרבה יותר קטלני ויעיל מאיתנו, מצד ימין, יש לנו הרבה מה ללמוד מאיך ממנים ואיך עושים. אולי כי לא מספיק לחצנו, מיכאל. אולי כי היינו עסוקים בהגנה על ראש הממשלה ובצדק, ואני גאה בזה. אנחנו לא משחקים מול שערק. לחצנו הכי הרבה שאפשר. אתה חושב? כן. כי הצד השני הוא הרבה יותר חכם, אני אגיד לך יותר, לא חכם. למה הוא יותר חכם ממני? למה? כי שהוא סוחב את תרבות המינויים, את שמור לי ואשמור לך. את, אתה יודע, כל הדבר הזה של מפאי וכולי, הוא סוחב את זה עשרות שנים בתרבות שלו. אנחנו רק בשנים האחרונות התעוררנו, אמרנו, מה זה הדבר הזה? אני לא יודעת אם זה אומר חכם יותר, או עם יותר ניסיון ויותר היסטוריה. זאת אומרת, זה פה המשמעות. כן, לפעמים אין הבדל. הוא אומר שהם באים ממסורת כזאת, של בניית מוסדות, של מינויים. אני מבינה, ואנחנו התעוררנו כנראה מאוחר מדי. נכון, אבל בנקודה הזאת אנחנו נמצאים הימין והשמאל באותו מקום מבחינת אינטליגנציה ומבחינת חשיפה ותקשורת ויכולת לבטא את כל העמדות, ועכשיו צריך פשוט להדביק את הפער של העשרות שנים. זה לא פשוט, כי... אני אין לי ספק שזה, אני יודעת שזה לא פשוט. אני לא יודע כמה זמן ייקח, ואתה יודע, גם הם לפעמים זוג, איך אומרים, לוקחים ביס מהשלטון כמו עכשיו, ולכן אנחנו חוזרים אחורה, אבל אין מה לעשות, אנחנו רצים למרחקים ארוכים, וצריך ריקלין להמשיך להיאבק על כל מינוי, על כל תפקיד, לשים לב לכל האיזים, עם הקרן החדשה, ומפה, וקרן וקסנר, ומה שאתה רוצה, כל החבר'ה האלה ידברו חזק. דיברו כל הזמן, וידברו עוד יותר חזק. אגב, עוד מילה על ניסנקורן, החשש האמיתי, אני חושבת, זה אני אשמור לך, אתה תשמור לי, ולהגן אחד על השני, שבין ניסנקורן ומערכת המשפט הפרקליטות, יש פוטנציאל גבוה מאוד שזה יקרה. זאת אומרת, זה יקרה. אני אגן עליך, אתה תגן עליי. הם לא צריכים להגיע להסכמים בשביל שזה יקרה. לא, בוודאי, לא הסכמים, זה... בשתיקה. אבל שוב, אני אומר, הימין במובן הזה יכול לטיפה עכשיו איזה שבוע לנשום, אבל אני אומר לך, אוטוטו אתה תשמע על פרקליט או פרקליטת המדינה החדשים, שהם יהיו בטוח מהצד הכי אקטיביסטי והכי פנימה, אתה יודע, מתוך הארץ. אין סיכוי שדווקא הם יעשו שינוי. אני אומר לך שאני דיברתי עם אנשים מראשי כחול לבן, בלי שמות, והם אמרו לי, אנחנו מבינים שצריכים לעשות שינוי. למה? שמעת את הנאום של ניסנקורן, היה בו איזה מילה. ניסנקורן הוא לא, לא. נו, אז הוא שר המשפטים, מי יעשה את השינויים לא הוא? הוא אומר, אני החומה שלכם.
זה בעיה. הוא אומר למה, אני החומה שלכם. אל תדאג, הם גם ידעו ללחוץ אותו בצורה כזאת, שאתה יודע, רק הוא ירצה לחשוב על רפורמה, כבר יעמידו אותו במקום, אתה יודע. יש מספיק דוגמאות בהיסטוריה הקרובה שלנו לאנשים שרצו לעשות משהו, קר את דן אלדד, אתה יודע, נכנס בתרועה, יצא בשקט. מה זה יצא? יצא עם זנב בין הרגליים, בפחד, אני לא ראיתי כזה דבר. אליקים רובינשטיין ברר ביניהם, ולא שמעת ממנו מילה, כולל מכתב שלא ראיתי כמוהו, שאומר למבקר המדינה, מה שכתבתי לך שבוע שעבר, לא צריך, עזוב, לא צריך לבדוק. אני כבר לא בתפקיד, לא יודע מי יבוא אחריי. אתה ראית פעם דבר כזה? אני לא ראיתי כזה דבר. עד מתי... הרי אמורה להיות איזה רציפות, נכון? אגב, עד מתי מנדלבליט יורה ממש? לא יודע, לא יכול להגיד לך כרגע. אני חושב... ב-2016 הוא מונה, אז עוד שנה, שנה וחצי. עוד שנה, שנה וחצי. תשמע, ימינה, אני אשאל את שניכם, ישיבת סיעה ראשונה באופוזיציה. שימו לב, הכותרת של התגובה שלהם, תחושת הקלה. שם באופוזיציה, תגובתכם. כן. כשכולם שווים... אני רואה שאתם עמומים. למה אתם עמומים? למה תחושת הקלה? כי כשיש מריבה מי יקבל את הסוכריה, אז זה יוצר מתחים. אבל כולם עכשיו שווים, כולם חברי כנסת פשוטים, אז יש הקלה, לא? אתה רואה את סמוטריץ' ממשיך יחד עם בנט ושקד בהמשך? איזה ברירה יש לו כרגע? הוא ללכת להקים מפלגה ציונית דתית, ואולי בנט ושקד ירצו בהמשך לחזור לליכוד. אני חושב שבנט ושקד עשו אין ספור טעויות. בכלל, אני חושב על שקד, כן? שהתחילה כך שנה אחורה, שרת משפטים, זה כל המודעות, יש ליד הבית שעדיין מודעה שלא הורידו מלפני שנה, שקד תילחם בבגץ וזה, תראה באיזה מעמד היא נמצאת היום. בנט לא הרבה אחריה, נכון שהוא קיבל את הסוכריה של משרד הביטחון, אבל הוא לא הרבה מאחוריה, יש להם הרבה חשבון נפש לעשות, בסך הכל הם חבר'ה טובים, אבל באיזשהו מקום, החטא הקדמון של לנסות לפרק את הבית היהודי, שמע, היינו יכולים להיות עם ממשלה 4 שנים של ימין ימין מלא מלא. כן, אתה חושב שאם לא מפרקים היינו בממשלה? כן, תראה את הכמות מנדטים שהתקבלו בבחירות הראשונות. אני רוצה להגיד לכם שאם סמוטריץ' לא יעזוב את הימין החדש, או לא יודעת איך שקוראים לזה עכשיו, ויקים מפלגה ציונית דתית, מישהו אחר יעשה את זה. אנחנו ראינו שמפלגת הימין החדש, נפתלי בנט, הילד שקד, מקבלים 5 מנדטים, וזה כאילו... יש עוד מקום לעוד מפלגה. ואם תיקח הצידה את סמוטריץ' ואת הרב רפי פרץ, שכבר לא במשחק, אלוהים יודע מה... למה סמוטריץ' לא במשחק? סמוטריץ' לא מביא אותו חרדלים? לא, הרב רפי פרץ. הרב רפי פרץ, אני לא מדבר עליו. הרב רפי פרץ כבר לא במשחק? לא במשחק. סמוטריץ' תוקע באיזשהו מקום, מקל בגלגלים, לימין החדש לנפתלי בנט והילד שקד, עם הליברלים ועם הלייטים ודברים כאלו, מצד אחד. מצד שני, אם הוא יקום, יש את החבר'ה שבאמת נפתלי בנט והילד שקד לא מספיק דתיים בשבילם. זאת אומרת, יש איזה פער שנשאר כאן באמצע, ראו את החבר'ה האלה הולכים לשס, בגלל זה כנראה הכוח שלהם גדל, חבר'ה האלה הלכו לליכוד, חבר'ה האלה הלכו לאיתמר בן גביר בעבר, יש שם איזשהו חלל. צריך לעשות חשבון נפש ולשאול את עצמך, אם אולי הנושא הזה של מפלגה מגזרית, דתית, לא, אתה יודע, לא סיים את הקריירה, ומי שמחזיק בהשקפות לאומיות צריך להשתלב במפלגה גדולה כמו הליכוד. גם ככה רוב הציונות הדתית מצביעה לליכוד. נכון, אבל מה שקורה זה עם החבר'ה הדתיים יותר, שאתה דוחף אותם להצביע לש"ס. יכול להיות. וזה בסדר, זאת אומרת, מבחינתי זה בסדר, אבל צריך לקחת בחשבון... אבל אני אומר, דמויות ממלכתיות כמו בנט ושקד, ששואפים להנהגה לאומית, אני לא חושב שהם יצליחו בחיים לעשות את זה מאיזה מין ימין חדש כזה, או משהו ימין חילוני. נכון. יש בדיוק כמה מנדטים שמפלגה כזאת שווה. זה גם מפלגה סקטוריאלית, גם מין ימין דתי, לייט, חילוני, זה גם כמה מנדטים, 5-6 ולא יותר, והם מתחרים עם ליברמן וכולם. רוצים להגיע להנהגה, צריך להצטרף לליכוד, לחטט רגליים, כמו שאמרה פעם, גיל אלמגור. לא נותנים להם, מיכאל, לא נותנים להם. להצטרף לליכוד, כל אחד הם לא יכולים. מר ריקלין, גם אתה יכול להצטרף. מר דבורין, אני יכול להצטרף לליכוד. גם אתה יכול להצטרף. אני יכול. הם לא... הם גם יכולים, אבל בשביל זה הם צריכים להתפטר מכל הכיבודים, להצטרף, להתפקד כמו חייל פשוט, ולהתחיל לעבור, בר מצווה, בר מצווה. הם לא יכולים עכשיו, וברגע שהם יעזבו את הימין החדש בשביל המהלך הזה של הליכוד, יישאר עוד פעם הפער הזה של האנשים האלה שלא יהיה להם למי להצביע. וזה המקום של סמוטריץ', סמוטריץ' לא ילך איתם לליכוד. טוב, חברים, אנחנו נצא שנייה לפרסומות, אנחנו תכף נמשיך, תחזרו אלינו. טוב, ערב טוב ליאיר קאוס, כתב לענייני בריאות, מקור ראשון. שלום, ערב טוב, שלימון. מה שלומנו? נדמה לי שאפס חולים חדשים?
היה נכון להבוקר, זאת אומרת, בשמונה שעות מאז חצות ועד 8-9 בבוקר, אפס חולים חדשים, זה לא עדיין אומר משהו, כי אלו באמת זמנים שיש מעט בדיקות ולא הספיקו לעשות הרבה בשעות האלו, אבל ביממה הקודמת היו 14 חולים חדשים, ובהחלט המספרים אלו מאוד מאוד נמוכים יחסית לאוכלוסייה הישראלית, אפשר לומר שלפחות הגל הראשון מאחורינו לחלוטין. תשמע, אני מסתובב ברחוב, חום אימים כמובן, כולנו מרגישים את החום בחוץ, אני שומע את הצעקות של חיידקי הקורונה, של הווירו, זה ממש כואב להם. אנחנו קודם כל מאוד מקווים שחיידקי הקורונה אולי מתו בחום הכבד, כי כל זה נראה לי, כל דבר שנמצא מחוץ למיזוג לא שורד בחום הכבד, אפילו בני אדם. זה נראה, אנחנו נמצאים בתוך ניסוי, אנחנו עדיין לא יודעים מה התוצאות של כך, אני, לפחות אני הייתי היום בתל אביב, ראיתי את רוב האנשים ללא מסכות, גם בצפון. גם אני, בכל הערים שאני מסתובב, רוב האנשים כבר לא הולכים עם מסכות, ואני אגיד לך יותר מזה. הרי כל שבוע הם בודקים מה קורה אחרי שבועיים, מה קרה כתוצאה משחרור החגורה. מספר האנשים יורד בהתמדה, למרות שאני אומר לך, אמרת תל אביב, מי שהיה בחופי הים או מי שהיה בכיכר דיזינגוף או במקומות אחרים, אנשים מצטופפים, הפוקוס רק על החרדים, בכל המדינה יש אווירה של אפטר פארטי. שלא נדבר על החברה החרדית, שגם שם היה רמדאן, וממש בשעה הזאת הם יוצאים לסעודות האיפטר, שהן נערכות בצורה המונית. התחושה היא שמדינת ישראל, ובעיקר אזרחי ישראל, מרגישים שהקורונה מאחוריהם, ואולי זה יכול להיות שבאמת הקורונה בשלב הזה מאחורינו. עדיין אין לי אינדיקציות לכך שיש גלי תחלואה בעקבות השחרור של הישראלים מחוץ לבתים. להזכירך, כבר חלפו כמעט שבועיים וחצי, אולי אפילו שלושה שבועות מאז חזרו תלמידי כיתות א' עד ג' לבתי הספר, ועדיין לא ראינו תחלואה גבוהה מאוד בקרב ילדים או הדבקות בקרב המורים שלהם, כך שזה יהיה חסר אחריות לבוא ולומר, שימון, תקשיב, הקורונה מאחורינו לפחות בשלב הנוכחי, אבל אני חושב שאנחנו נמצאים בתקופה הטובה ביותר שידענו מאז הקורונה פרצה לחיינו לפני כשלושה חודשים. תשמע, אני חייב להגיד לך שבמבחן האיזון, אני באמת לא אפידמיולוג ואני לא מבין בזה כלום, אני חושב שיחסית למצב המצוין שאנחנו נמצאים בו, עדיין הממשלה יותר מדי קשוחה על ההגה. לא מבין למה לא פותחים מסעדות, בתי קפה, יותר עסקים. זה פוגע פגיעה מאוד קשה באנשים. ולא מורגש שזה מספיק נלקח בחשבון. אתה מדבר איתי על אפס נדבקים, אז יהיו 10. בסדר, אני לא אומר, צריכים להמשיך להיזהר, לא אמרתי להפסיק, אבל לחזור קצת לחיים. אז זהו, זה קורה. זאת אומרת, גם היום היו דיונים במשרד הבריאות על המתווה כיצד להחזיר את מערכת את המסעדות, את הקייטרינג, לעולמות האירועים, את בתי הכנסת כמובן, יש המון לחצים והמון איזונים וניסיונות למצוא פתרונות. אני מניח, אתה יודע, בעולם אידיאלי היינו מעדיפים לעשות את הדברים בהדרגה יותר, כמו שבהדרגה הקשחנו והמדינה הקשיחה את ההנחיות, כך בהדרגה לצאת מהן, אבל במבחן תוצאה זה לא עובד. מתי מסעדות נפתחות? מתי בתי קפה? אני מניח שביום, אני יודע שביום שלישי תתקיים ישיבת ממשלה, הממשלה החדשה באשר להנחיות ההקלות החדשות. אפשר להניח שלקראת סוף השבוע, השבוע הבא, כבר ייפתחו יותר ויותר בעלי עסקים, ידתנו הרשות לפתוח בתי עסקים, כאשר נגיד לדוגמה בתי כנסת, בעצם ממתינים גם קצת לסוף חג הרמדאן, כדי באמת למנוע התקהלויות במסגדים. אני מניח שהכל תלוי בהכל בתקופה הזאת. בכל אופן אפשר להניח כבר הלחץ הציבורי וגם המציאות בשטח שאנחנו רואים כיצד למרות פתיחת מערכת החינוך עדיין התחלואה לא עולה בהתאמה כמו שציפינו אולי או חששנו מכך, כך שאני יכול להניח שבשבוע שבועיים הקרובים העסקים והמסעדות ייפתחו. גם יש עוד משתנה נוסף, שימון, בסופו של דבר כל בעל מסעדה יודע שאחרי כל מעסיק יודע שאחרי שלושה חודשים של חל"ת העובדים יכולים להתפטר ולדרוש את דמי הפיצויים כמפוטרים. זה מערכת, זה מציאות שתקשה מאוד מאוד על בעלי המסעדות להסיק בחזרה את אותם מפוטרים. הבנת, כל הזמן הכסף פה מדריך את המדינה. זה בסדר גמור, אבל נראה לי שקצת שוכחים את האנשים. אני רוצה איתך משהו לסיום, למרות שביקשו מלסיים איתך. האם יש לנו מידע חדש על הקורונה? אל תגיד לי מה שאנחנו יודעים.
יש איזה משהו חדש היום? יש לנו מידע חדש. מה? האמת שאם היית שואל אותי כבר כמה חודשים, אני על סמך באמת, אני משתדל ללמוד כמה שיותר את הנושא של הקורונה ולקרוא מחקרים בעולם. נושא ההדבקה במשטחים, המגע במשטחים עמד בסימן שאלה, האם באמת כל הדרישות של כפפות וההרחקה והלא לגעת במשטחים ובכפתורים של המעליות, האם באמת אם אני עכשיו אכפץ על כפתור שמעלית שחולה קורונה נגע בה, האם אני אומר שאני אחלה? לאורך כל התקופה לא היו ממצאים ברורים, ויותר ויותר אנחנו מבינים שכנראה ההדבקה דרך משטחים היא מינורית מאוד, אם בכלל, כך שזה יכול קצת להרגיע אותנו יותר לקראת הגל הנוסף, אבל אנחנו לא יודעים איך הקורונה מתנהגת, אנחנו לא יודעים איך כיצד היא מתנהגת בחום הכבד. אפשר להיות קצת מעודדים יותר שכך תתנהג, אבל אתה יודע, בוא נסיים, פתור בלא כלום אני לא יכול. האם זה אומר שכך תתנהג הקורונה בגל התחלואה הבא ככל הנראה בסתיו או בתחילת החורף? גם זה לא ברור. ברור. קורונה כמו כל דבר יכול לעבור מוטציות. 100%. תודה רבה לך, כתב הבריאות של מקור ראשון. תודה רבה. מקור ראשון אמרתי, לא? לא אמרתי מקור ראשון? אמרתי. ערב טוב לרב עמנואל... שמואל סלוטקי. איך? שמואל סלוטקי. שמואל סלוטקי, כן. אנחנו רוצים להרחיב איתך לגבי הבתי כנסת. אתם כאילו קצת נרדמתם בעמידה. אני רואה מכוני הכושר כבר נפתחו. אנשים דאגו לעצמם. בתי הכנסת כאילו מקבלים את הגזרה ויושבים ושותקים. מה הסיבה? השאלה שלך במקומה, אבל היא נובעת מכך הקשר בתחילת המגפה של בתי הכנסת היה מאוד מאוד נוכח. לצערנו, מתוך רשלנות, לפעמים בשגגה, לפעמים מתוך חוסר תשומת לב, בתי הכנסת היו בחלק מן המקרים מקור... לא אכזב, מה שנקרא. מקור משמעותי להדבקה. ולכן יותר שותקים, כי בהתחלה, כי הייתה פה סוג של פשטה. מי שנכווה ברותחי נזר אפילו בפושרים, כן. ועכשיו, אתם דורשים עכשיו? מה עכשיו? עכשיו אנחנו באים בעצם בשתי קריאות... נפרדות. קריאה אחת זה למלל, ביחד עם המלל ישבנו השבוע בזום, וביחד איתם אנחנו רוצים לייצר מתווה לפתיחת בתי הכנסת. מכיוון שאולי זה לא מורגש למי שלא רגיל לבוא לבית הכנסת, אבל אנשים שרגילים, יש כמיליון וחצי מתפללים בבתי כנסת בשבתות וחגים, עוד מאות אלפים בימות החול שמתפללים. יהודי, איש או אישה שרגיל לבוא לבית הכנסת, וזה נמנע ממנו בחודשיים האחרונים, מרגיש חיסרון גדול ועצוב. מה הנוסחה שאתה מציע? אני הבנתי שאתה מציע איזה נוסחה. אז ביחד עם המלל ומשרד הבריאות יצרנו מתווה, והמתווה הזה הוא מתווה שדורש הקפדה על מרחק, הקפדה על מסכות, הקפדה על הבאת סידורים וחומשים אישיים מהבית, הקפדה על עברור וניקוי בתי הכנסת, ועוד רשימה של דברים טריוויאליים הכרחיים. זאת הקריאה הראשונה שלנו של פתיחה בתי הכנסת, אבל הקריאה השנייה, והיא לא פחות חשובה, זה לציבור המתפללים. דיברתם על זה מקודם, שיש הרגשה של פתיחת הרצועה. אני קורא לכל המתפללים שיוכלו להגיע לבית הכנסת בעקבות המתווה החדש, להקפיד ביתר סט על ההוראות. גם אם הם מרשים לעצמם, כשהם הולכים לחוף הים, להקל, בבית הכנסת שיחמירו, שיקפידו על קלה כמה חמורה. כמה? כי אחרת זה הופך להיות מצווה בעבירה. אי אפשר לבוא לבית הכנסת על חשבון הדבקה של מישהו אחר. על זה שאתה תגרום נזק לזולת. קדוש ברוך הוא לא רוצה תפילה שכזאת. תגיד, נכון לכרגע יש במגזר החרדי, במגזר הדתי, יש עדיין נדבקים, זאת אומרת, עדיין רואים יותר מאשר בכלל הציבור את ה... רק בדרך לכאן שמעתי ברדיו משפחה מתל אביב שנדבקה, שבעה חברים במשפחה, שבעה בני משפחה, שזה קרה בעקבות עדכון השבק, מתברר שזה בין 6-7 בבוקר, בזמן שהבעל הבית היה בתפילה בחצר, לא בבית הכנסת, בחצר הוא נדבק? בחצר בית הכנסת הוא נדבק, לא יודעים בדיוק ממי, אבל זה קורה. אז קודם כל אפשר להבין למה, כאילו, בתי כנסת הם האחרונים להיפתח, הראשונים... אפשר להבין, אבל הגיע הזמן גם אותם... הגיע הזמן, אבל... בקצרה, מה התשובה שאמרו לכם? אתם בעצם... אנחנו בהחלט בכיוון, זה יקרה, אם לא תוך יום-יומיים, אז עוד 3-4 ימים, אבל זה בהחלט עתיד לקרות בקרוב, בצורה זהירה ובטוחה. הרב שמואל סלוטקי, מנהל הארגון העולמי של בתי הכנסת, תודה רבה ובהצלחה. נשמרתם מאוד לנפשותיכם. אנחנו תכף נחזור אליכם. פרסומות. בעיות בימינה, ואת מי אתם חושבים שהזמנו לאולפן? נחשו. מי יבוא לאולפן כשיש בעיות בימינה? המומחה לענייני ימינה. הלו, אל תיקח לי את התפקיד. איזה ריקלין. פרובוקטור, הוא פרובוקטור. אני, נכון? חברים, ואני פרובוקטור. בואו, לפני הפוליטיקה, בואו נתחיל, יש לנו כמה נושאים רציניים. נתחיל עם דומה, הבחור אוליאל, מואשם? מה זה מואשם? ברצח. נגזר הזה, הוא
נפסק שהוא באמת חייב. שמעון, אני מאוד מוטרד היום הזה. תראה, אני הצגתי אותו בזמן המעצר, ואני הראשון שראיתי אותו אחרי 21 ימים של עינויים. צל אדם. צל אדם. ראיתי אדם שהוא פשוט צל אדם. עכשיו, רואים, שמעתי לאורך היום את הדוברים של השבק, אמצעים מיוחדים, אבל אין מה לעשות. איזה אמצעים מיוחדים? לקחת בחור, תחשוב על עצמך, תחשוב עליי. 21 יום עינו אותו? 21 יום. עכשיו, מה זה עינו? לוקחים אותו, נותנים לו, קושרים אותו בקשירות מכאיבות, בכיסאות, מכיסאות שונים, כל מיני מכשירים כאלה שהשם ירחם, ועוד סתירה, ועוד סתירה. ואיך הוא סיפר לי? לילה של סתירות היה לה, לילה של אגרופים. למה אתה כל כך בטוח שזה לא הוא? אני לא בטוח שזה לא הוא. אתה לא יודע, אוקיי. אני לא יודע. אני יודע דבר אחד, שכך לא מוציאים הודעה במדינת ישראל. אני יודע שאם היו עושים את הדבר הזה לאלף אנשים שמסתובבים כאן ברחוב, 999 מהם היו מודים לך ברצח ארלוזורוב, ברצח רב, מה שאתה רוצה. למה הציונות הדתית שותקת? כי זה לא נעים לה? כי הוא בא בסוף, יש לו כיפה? מה הסיפור? כי יש את העניין של להיות יפים. אתה חושב שזה העניין? כן, כן, כן. אתה לא חושב שזה קשור ללבחור את המלחמות? לא, ממש לא. ואני אגיד לך גם מה אני חושב. אני יודע שאנשים לא מבינים את זה, אבל היום זה אמירם בן אוליאל, ומחר זה יכול להיות כל אחד מאיתנו. כשאנחנו נותנים להם רשות לענות, אז זה מתחיל עם חשד לרצח, וזה ממשיך עם חשד לתג מחיר. אגב, אני הצגתי בחור שהחשד נגדו לא היה רצח. הטענה הייתה שהוא הציד כל מיני רכבים לא יפה, לא בסדר, אבל עינו אותו, הכניסו אותו לכלא דמיוני, אמרו לו, נרצח אותך, נאנוס אותך, אגב, במקרה שלא יצא זכאי. בית משפט קיבל את הטענות שלי וזיקה אותו. אבל אני אומר לכם שיש כאן מדרון חלקלק. היום זה בן אוליאל, מחר זה יכול להיות כל אחד. אני מסכים איתך. אתה חושב שהפעם באה הממשלה תהיה יותר עדינה? כי שרי ממשלה אישרו את הדבר הזה. ואני מזכיר לך מי, אני לא רוצה לנגן כאן על, אמרת ימינה, אבל בנט שאמר, למי אתם מאמינים? להתאמר, בן גביר עולה אלת שקד, אין עינויים. ובית המשפט אגב. בנט יגיד לך עכשיו, צדקתי, הוא באמת רושע בדין. לא צדקת, אבל אני אגיד לך למה הוא לא צדק. כי אם אני לוקח כל אחד, כן, ואני חושב על הילד שלי, על הילד שלך, על הילד של בנט גם, אתה יודע מה, ולוקחים אותו ומעבירים אותו את המסכת עינויים הזאת, חס ושלום, חס ושלום. מחר הוא יודע בכל דבר, ולכן התוצאה הסופית כאן, זה שהוא הודה בסוף בעיניי, זה כקליפת השום. אתה מבין אבל את ההבדל בין הדרך להשגת כתב אישום, שבזה אני התחל לגמרי, קודם כל העינויים בעיניים חרפה, וכנראה שהבית משפט אמיתי, ואני לא סומך על בית משפט בישראל, לצער רב ברוב המקרים, היו צריכים לפסול את כל הסיפור הזה. אבל יש הבדל בין זה לבין בשקט שבן אדם נמצא עם עצמו, האם זה הוא או לא. האם זה הוא או לא? ואנשים בציונות הדתית אומרים לי, אני לא רוצה להגיד לך, גם אנשים שהיו כתבים צבאיים, אומרים לך, תשמע, שמעון, גם אם הדרך לא נכונה, והדרך היא בעיני חרפה, הוא אשם. אתה מקבל את זה? ממש לא, כי במדינה דמוקרטית, יש לה תחושות, יש להם מקום. אבל בסוף, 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 בסוף אתה פועל לפי ראיות, ואם אתה משיג את הראיות האלה, באמצעים של עינויים, של מכות, בעיטות, סתירות, במשך כל כך הרבה זמן, זה לא נכון. מי אמר שבאמת יושב בכלא רוצח ולא מישהו שוחף מפשע? בוא נעבור לקובי פינקלר, כי אתה הפרשן הצבאי שלנו, אהלן, ערב טוב. קובי פינקלר? שומע, שלום שימון, ערב אתה טוב. אתה שומע את איתמר בן גביר שאומר לך על אוליאל, שבעצם ההרשעה שלו הושגה באמצעות עינויים. מה אתה אומר על זה? שיש בית משפט, אני תשמע, באמת קטונתי. ברגע שאתה תגיד שבית המשפט וכל השופטים וכל המערכת פגומה, עורך דין איתמר בן גביר הוא עורך דין, אני מניח שהוא שומע לפסקי בית משפט, אם נוחים או לא נוחים, זה לא תמיד תלוי בנו. אני חושב שהמקרה הזה הוא דבר שנידון ונידון ונידון בכל כך הרבה הרכאות, בכל כך הרבה דיונים, אבל שוב, יכול להיות שהמידע שמגיע לבית המשפט הוא לא תמיד הכי מוצק, צריך להאמין, אני מהאלה שמאמינים במערכת הביטחונית, במערכת השיפוטית, קורה שלא מאמינים, אבל זה כל דבר ודבר קורה. קובי, תזיז את הראש טיפה... אני חושב שמכאן נצא הלאה, נתקדם הלאה בחיים. קובי, תזיז טיפה את הראש ימינה כדי שתוכל לראות אותי פנים על פנים. טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה ימינה. לא, תפנה את המבט. טוב, צועקי, מוסי צועקת עליי. לא, לא ככה, לא משנה. תפנה את השמאלה, תפנה, או, בדיוק. הנה, בסדר. טוב, מאוד, אבל תסתכל, לא משנה. תשאר כמו שהיית, תשמע, רצינו לדבר איתך על חדשנות בצהל, יש תוכנית חדשנות חדשה? כן, תשמע, מסתבר שמרבית המפקדים בצהל לא מכירים את כל הנושא של הטכנולוגיה החדשה. אתן לך דוגמה ואני יכול לשאול אותה גם את עורך הדין בן גביר, בדיוק באותו הנושא. אדם מן היישוב רגיל לא מכיר את כל הטכנולוגיה, לא מכיר אפילו את הדברים הבסיסים. הוא מגיע לקיר,
אם מישהו היה פעם אחת בקורס מקים, יודע שיש שם קיר, אבל בלי שהוא היה בקורס מקים, מי שמגיע לקיר מסוים, והוא לא יודע שיש בעולם מושג כזה שנקרא סולם, מה הוא יכול לעשות? הוא לא יודע מה לעשות, אין לו מושג כיצד לפעול, ואז הוא יתחיל ללכת ימינה, ללכת שמאלה, לחפש מקום שדרכו הוא יכול לעבור את הקיר. אילו היה יודע שיש סולם, פשוט היה מטפס על הסולם. מסתבר שישנה הרבה מאוד טכנולוגיה, גם צהלית וגם אזרחית, שלא מוטמעת, המפקדים החדשים בצהל, בדרגת המפה והלאה, לא יודעים את המסגרת הזאת, לא מכירים את המערכת הזאת. ומסתבר שעכשיו בקורס המפקדים הללו, מפקדי הפלוגות, שנערך במטה לביטחון טקטי בצהל, כל המפקדים הללו, המפה הללו, נדרשים ללמוד ולפתח. בתור פרק זמן של שנתיים הם לומדים הכל, מתוך השנתיים, ארבעה חודשים, הם צריכו לעסוק בחדשנות מבצעית. כלומר, לדעת את כל המרכיבים שישנם בצבא, שישנם באזרחות, אפילו דוגמה של ווייז. אם לא הייתי מספר לך, ולא הייתי מספר לך שיש דבר כזה ואחר, אפילו כדוגמה של דבר הכי פשוט כמו של הווייז, לא היינו יודעים את זה. לכן באים עכשיו בצהל, מטמיעים את זה, עד כמה שזה נמצא, נשמע פשוט, מסתבר שהדברים הללו הרבה יותר מורכבים, אז במסגרת השילוח שעליו דיברנו לפני שבועיים, שילוב חדשנות, הנה יש לנו דוגמה חדשה של חדשנות מבצעית בתוך המערכת הצבאית. אני אומר, נתחיל את החדשנות בזה שנסדר את זה שאתה יכול להסתכל עליהם בצורה ישרה, אבל קובי פינקלר, תודה רבה לך, תותח. עכשיו עשית את זה. תודה רבה לך. איתמר, בוא נעבור נדבר קצת הפוליטיקה. אבל אולי משפט אחד לקובי, שאני מאוד מאוד מעריך אותו, אבל הוא אמר משהו, איתמר, בן גביר עורך דין, אז מה, הוא לא מאמין במערכת? התשובה היא כזאת. המערכת, אפשר לבקר אותה, ומותר לבקר אותה, ויש לי ביקורת על המערכת, וזה לא בושה להגיד אותה, ולפעמים כדי לתקן את המערכת, ולגרום שהמערכת תהיה טובה יותר, צריך לומר את הביקורת בצורה חד משמעית. מסכים איתך לגמרי ב-100%. בוא נדבר פוליטיקה. אתה, שאתה רואה מה קורה עם ימינה, תענה מה שאתה רוצה, אבל תראו את התמונה עליו, עליו, לא עליי. כן, את זה, את זה אני רוצה שאתה רואה. למה? אל תראו אותי. תראו את התמונה עליו, אל תראו אותי. יפה. האם כשאתה רואה מה קורה לימינה... לא, אל תשמעי לו, תגיד את התמונה עליו. לא, את התמונה עליו. תקשיבו לי, מוסי, תקשיבו לי, יפה. האם כשאתה רואה מה קורה עם ימינה, היית אמר בן גביר? כן. אתה מה, אתה מחייך לעצמך? אתה רוקד לעצמך מחולל יחד עם המואזין בחברון? אני אומר... מה קורה שם? אני אומר שצדק פואטי, יש קרמה, או יותר נכון במילים שלנו, יש קדוש ברוך הוא בשמיים. הם באמת הסיתו את הרב רפי, ואמרו לרב רפי כל הזמן. מי זה הם? הם זה, זה בנט, ושקד, וסמוטריץ', ולאורך כל הדרך. תבגוד בעוצמה. אל תפר איתם את ההסכמים. חייבים. הציונות הדתית בסכנה. אם לא, לא נוכל להיכנס לממשלה. בסופו של דבר, מה שהם שכנעו אותו לעשות לי, הוא עשה להם. אני לא שמח לידם. שמעון, המצב של הימין היום הוא בחירה. על הקנטים. אז מה עושים? אין ימין עוד שנתיים תערות שוב לבד ושוב אני, יהיה... אני, כל... אני, מה אני הולך מקווה, להיות? אני, מה התוכנית, איתמר? אני מקווה שכל הגורמים, כולם, יעשו איזשהו חשבון נפש. אני במשך שנים אומר את זה. צריכה להיות רשימה גדולה של כולם. של כל הגורמים, של כל הגופים. ואני מסופק אם... יש אנשים הרי שפוסלים כל מיני כאלה ואחרים. אני חושב שבסופו של דבר אולי צריך לעשות פריימריז, מי שרוצה יצטרף, מי שלא רוצה שיהיה בצד, ובפריימריז כאלה אפשר להציג רשימה טובה. איתמר בן גביר, בתור מי שמכירה אותך, אולי מהצד שלך אתה יכול אולי לנסות לעבוד על איך שחושבים עליך בציבור. זאת אומרת, אתה מאוד מקפיד על לשמור את עצמך, מי שאתה, אישיות הפרסונה, ואתה לא מסביר את התוכן. אני לא מסכים איתך. אני חושב שהציבור מאוד מאוד מכיר אותי. אגב, אני חושב שהציבור מאוד אוהב את מה שאנחנו עושים. עובדה שבמועד ב' קיבלנו 84,000 קולות, זה המון. מועד ב' ראו שאין לנו סיכוי, אז יצטרו פחות. אבל אני חושב, במשפט אחד, אני מכיר בכוחי. אני יודע שצריך ללכת יחד. אני לאורך כל הזמן אמרתי את זה. היו אחרים שפסלו אותנו. חוזר חלילה, חברים, נצא לפרסמות, אנחנו תכף נמשיך. אל תלכו לשום מקום. עכשיו נמצא איתנו באולפן עורך דין אור חיים, שעוסק בירושות, צבאות והעברת אור, און בן דורית, נכון? תן לנו במשפט שניים, מי אתה? תספר קצת על עצמך. אז כמו שהצגת אותי, אני עורך דין אור חיים. אני מנהל משרד עורך דין, בעל משרד עורך דין, ואחת התופעות שאנחנו פשוט נתקלנו בה במשבר הקורונה הנוכחי, היא באמת הצורך של הציבור והעצמה לידע בתחום העברת האון הבן דורית והעברת המורשת, הלאה, לדור הבא בדרך הבטוחה ביותר. תן לנו כמה דוגמאות
איזה, מה אתם מעבירים, איזה סוג של רכוש, איזה... אז באמת אנחנו, אפשר לחלק את זה לשניים. כמובן שהסחירים מהווים פה את הנתח העיקרי, אבל לא רק. יש פה באמת תופעה הולכת בגוברת של בעלי עסקים שהשקיעו שנים מזמנם, ממרצם, מעונם, להקמת העסק שלהם, להקמת המורשת שלהם, והם הגיעו למסקנה שהם רוצים שהמורשת הזאת תעבור בצורה הטובה ביותר, בצורה המיטבית ביותר, לדור הבא, כי זו המורשת שלהם, כמובן, תוך שלמות על תא המשפחתי. אבל מה קרה בקורונה? מה, בגלל שאנשים לחוצים, הם פוחדים שיקרה להם משהו, אז הם מסדרים את העניינים? מה הסיבה שיש עכשיו התעוררות בנושא הזה? אני אומר לך, להערכתי, באמת כמו שציינת, תקופת הקורונה הייתה טריגר משמעותי. השוק הישראלי עבר המון תמורות, תמורות משמעותיות באופן כללי, ובפרט המשפחה הישראלית. תוסיף את העובדה שהיה פה משטר של בידוד וכיפון עסקי. על המשפחה הישראלית המון זמן לחשוב. זמן לחשוב. כן, להקל, והם הגיעו לשתי מסקנות. הראשונה, המשפחה זה לפני הכל, ושתיים, הכל זמני. והנה אנחנו פה. אז תגיד לי, יש הרבה עורכי דין שמתעסקים בזה? שם לב, תורה, אני מתכתב עם זה. מה מייחד את המשרד שלכם דווקא? לא, אין ספק, יש לא מעט עורכי דין, אבל המענה של רוב עורכי הדין בסוגיה הזאת יהיה דווקא בהתאם לחוק הירושה ובהתאם לחוק הירושה בלבד. כך שבסופו של עניין, בסופו של יום, באמת המענה המשפטי יהיה הנכון. אבל כשאתה בוחן את זה במקום דבר תאגידית, מיסויית, והכי חשוב, משפחתית, בסופו של דבר מה שיקרה לעסק שכזה, סביר להניח שהוא יצטרף לאותה סטטיסטיקה ולפיה... יש לך איזה מקרה מיוחד שהתעסקתם בו, שהייתם צריכים לתת איזה פתרון מיוחד, סיפור מעניין? אני יכול לומר לך באמת רק מקרה שנתקלתי בו לאחרונה, אדם שככה בעמל כפיו בנה שני מוסכים מצליחים, עם הכנסות מאוד מכובדות, ויש לו בן אחד שהוא מנהל את המוסך, נכנס לנעליו, ובן שני שהוא ככה... בוא נאמר, יותר איש העולם... זהו, איש העולם הגדול יותר. סטלן, יאללה, בואו, נו. נשחק למשחקים. והוא באמת ככה נקרא איך לחלק את זה, כי בסופו של יום ההיגיון העסקי אומר, בוא נשאיר את זה לבן שמנהל בפועל, אבל בסופו של יום אתה בא ואומר, אני יוצר פה סכסוך משפחתי רב שנים, ולכן צריך למצוא להם את הפתרון האישי. תגיד לי, רוב האנשים בסוף מחלקים שווה בשווה בין הילדים, או בסוף יש חשבונות בין ההורים לילדים, וגם אתה מה? יש בן שהוא יטפל במוסך, הבן האחר רוצה להיות, לגלוש גלים. אז הוא אומר, אוקיי, אני אתן את זה לזה. מה הרוב בסוף? הרוב בשורה התחתונה, לעניות דעתי, מכוונים קודם כל, לפני הכל, לשלמות התא המשפחתי. אתה נותן לי סיסמאות. לא, זה לא סיסמאות. שווה בשווה או לא? הייתי אומר שלא. הייתי אומר שלא. אני אומר לך למה. מעולה. אני אומר לך למה. אומר לך למה. כי שלמות התא המשפחתי לא דווקא נובעת ממקום של שווה בשווה. לפעמים אדם לא רוצה עליו את כל האחריות של נהל עסק. מדהים. הוא לא רוצה. הוא רוצה... מצד שני, ההורים אולי קנו בית לזה, לא קנו בית לאחר. יש איזה... עורך דין, עורך חיים, ירושות, צוות, עברות בן בן דורית. היית מצוין, עברת את זה מעולה. אורלי רפפורט, היית מעולה. תודה רבה, תודה. ביום חמישי לרגל יום ירושלים, אנחנו נשדר כאן תוכנית מיוחדת שלי ושל ינון מגל על ירושלים. כן. בין השאר, פגשנו בתוכנית הזאת את שרה ברנע, מומחית להר הזיתים. הנה קטע מהשיחה איתה, אחריי אמיר יבגי, המשדר המרכזי. אני אהיה פה גם מחר בערב, להתראות.